ערב טוב, יעקב ברדוגו. ערב טוב, ליטל. איזה כיף, שבוע נוסף חלף, והנה אנחנו פה. כיף לראות אותך כאן, מסכמים שבוע פוליטי, שבוע לסגירת הרשימות, הלחץ בסיאו. אבל לא נלך מסגירת הרשימות, בואי נלך למה שקורה כרגע. אני חושב שיש לנו דרמה פוליטית לא מובנת בעיניי, טועה טעות גדולה בנימין נתניהו, ראש הממשלה. אני לא מבין את המסחרה הזו של השוק, של השוק הפרסי הזה, או השוק ממש הביזרי הזה. על מה אתה מדבר, על עניין הכנסות? לא, על זה שבני גנץ, אנחנו נמצאים במלחמה. אנשים מתים, אנחנו רואים את זה. אחוז התחלואה בגלל המוטציות עולה. יש עכשיו המלצה ללכת עם שתי מסכות. אנחנו נמצאים באיזו סיטואציה. שוקלים להמליץ. ואז יש לנו את האודי A8 של בני גנץ, על חמשת השרים שלו. שר המשפטים, שר המדע, ושר הביטחון, ושר, איזה עוד שרים הוא כבר, אני כבר לא יודע מה הם. כולם יושבים בפנים, והוא מתנה את המשך הסגר. אני כבר אפילו לא יודע במה. נתניהו עושה טעות חמורה מאוד. הוא צריך לכנס את הממשלה. לא רוצים לבוא לישיבת ממשלה? אל תבואו. רוצה היועץ המשפטי להגיד שזה לא בסדר? שיגיד. כן. רוצים ללכת לבגץ? שילכו לבגץ. מה שאתה אומר זה שבעצם כבר לא צריכים לדאוג שהממשלה הזאת תישאר בשלום, כי גם ככה הולכים לבחירות. הפריטטיות של הממשלה הזו, הפריטטיות שלה, שכבר מתכנסת לכל אחד מחזיק כמה וכמה שרים, נתניהו עושה שגיאה חמורה, הוא צריך לכנס את הממשלה, להכריז על סגר, ומי שרוצה שילך לגבעה, או לסלח הדין, או לממשלה, ויפעל נגד. וזה בעצם הסיפור הגדול ביותר שלנו. זה אחד. דבר שני, אנחנו בתקופת בחירות? גם כן. דפוק על השולחן. מה אתה מציע? בצלאל סמוטריץ', אתה צריך לחבור לאיתמר בן גביר. אנחנו רוצים שלטון של ימין, כן או לא, אנחנו רואים מה קרה פה. מה שאתה אומר ברדוגו זה שנתניהו שוב צריך להיכנס ולחבר את הציונות הדתית. אין לו ברירה, כיוון שצריך להיות מבוגר אחראי. וצריך להיות מבוגר אחראי שב-24 למרץ יוכל להרכיב ממשלת ימין. ובכדי לעשות את זה, אתה צריך לחבר את כל החיבורים. ובשבוע הקרוב אתה צריך... ובינתיים נראה שכמות האגו בשמאל לא פחות מכמות האגו בימין, גם שם לא מתחברים, גם שם לא מתחברים. דווקא חשבתי שהפעם לא תהיה בעיית אגו בצד הימני של המפה. אבל כנראה ששם הופכת להיות בעיית אגו ועוד כל מיני בעיות אחרות. למרות שאני לא איש בשורות בעניין הזה, סמוטריץ' לא יחבור לבן גביר לפי המידעים, אבל שבוע להגשת הרשימות, זה מה שנתניהו צריך לעשות. כן, הם חייבים להתעשת, ואני רק חייבת להוסיף במשפט מה שלי הפריע השבוע. ראיתי את חבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו, מצטרף למקהלת מכחישי הקורונה, מתנגדי החיסונים. הולך איתם להפגנות, לראות חבר כנסת שיושב בממשלה, מצטרף למפגינים האלה. אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, שמצייץ נגד משרד הבריאות, שמסתיר נתונים מהציבור על התחלואה בקרב המתחסנים, גם זה יוצר בעלה ופאניקה, גורם לאנשים לא ללכת להתחסן, גורם לאנשים לערער את האמון שלהם בממשלה, רע מאוד, וזה מזכיר לי מה שעשה יאיר לפיד בגל הקורונה הראשון, ממש קרה בווידאו, קרה לאנשים, אל תשמעו להוראות הסגר, אל תקשיבו לממשלה. זה וזה פשוט, שמערבבים אם אמרת פוליטיקה... ברדוגו שאנחנו במלחמה, חברי הכנסת ונבחרי הציבור חייבים להתעשת ולהפסיק עם הטירוף הזה. אבל הם לא יעשו את זה, ואנחנו נמצאים במלחמה, ואפילו מלחמה קשה מאוד, ונתניהו שמנהיג את המלחמה הזו די, אני אומר, בהצלחה לפי הבנתי, צריך לעשות עוד שני מעשים ולהחזיר אותם לתלם. אנחנו מתחילים. אז אנחנו כאן עם תוכנית מלאה, מסכמת שבוע פוליטי, עניינים פוליטיים, ענייני קורונה, הרבה עניינים לפנינו. קודם כל, נאמר שלום לפרשנים שלוו אותנו במשדר, דוקטור לימור סמימיאן דרש, כיף גדול שאת כאן. מה שלומכם? מה שלומך? פתיחה סוערת, כל שנותר לי הוא רק להסכים איתכם, תשמע. לא, אבל תלכי על הקורונה, בתור מומחית קורונה. המצב קטסטרופלי, מסוכן, אומרת היום שרון אלרועי, אם אין עכשיו סגר, המשמעות היא מוות של אנשים נוספים. אני לא מצליחה להבין איך יש אדם אחד בממשלת ישראל או בכנסת ישראל שמוכן להמשיך לשחק פה עם חיי אדם ולקחת על אחריותו את העובדה שאם
אין הערכה של סגר, המשמעות היא ודאית. ממש מוות של אנשים נוספים. ממש ככה. אבל הם כבר לקחו החלטה אחת כזאת, בפתיחת מוסדות החינוך, היי הדיוט. בוודאי. הם כבר לקחו את זה. בעצם זה שמנעו את הסגר הראשון, ולא הסכימו להדק את הסגר השני, אנחנו נמצאים בסיפור הזה בכל פעם, בכל סגר שאת אותה סגה. אנחנו עוד נדבר על זה. עוד נדבר על זה, והפרשנים שלנו ברחבת הבימה, ליאור רוטברט ונווה דרומי, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור, איך אתה חייב שם? מה קורה עם הקור שם? אתה נראה לי עם חולצה, ליאור, אתה מוגן? אני לא שומע טוב. ליאור לא שומע טוב, אבל אנחנו בסדר. בקור פה, מחוממים עם תנור, מוכנים לשידור. נווה, אנחנו המלצנו לך לבוא לירושלים. אנחנו נהיה איתכם מיד, נסדר גם את הסאונד של ליאור. מה עוד על הפרק, ברדוגו? תראי, אתמול ישבתי וצפיתי במהדורה של אראל סגל, נווה דרומי, נדמה לי הייתה איתו אתמול. נכון, נכון, כאן בערוץ 20. כאן בערוץ 20, ופשוט נדהמתי מאותו גילוי על אותו זום, שנדמה לי איתמר שלנו ישב וצפה ודלה מתוכו כל כך הרבה פנינים, זום של לא פחות ולא יותר, ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. אז הפנינים האלה, איך אומרים, יכולים לחסות במקום אחר, הם היו פותחים מהדורות ואומרים בכותרות, מתגאה ראש ממשלת ישראל לשעבר, שהבריחו את ראש הממשלה ורעייתו ברכב, והם הסתובבו בירושלים. כמה? אז בוא באמת נראה תזכורת למי שפספס, הנה. אני לא רק מנחש, יש לי במידה מסוימת מידע שמראה בצורה שאי אפשר לערער אותה, שהדבר שלוחץ את נתניהו יותר מכל דבר אחר, זה הדברים, איזה יום שעשו שם סגר, מצור, אני אפילו לא בדיוק הבנתי, כי הם לא סגרו את הכל. אבל שהוא נאלץ להסתובב בעיר, בן אדם ראש ממשלה מגיע לירושלים, והוא נאלץ להסתובב במכונית סמויה, עם אשתו לידו, שזה לא תמיד קל, בשעות ברחבי העיר, עד שהקבוצות האלה יועילו לפנות את הכניסות אליו הביתה. החיוך המזוויע הזה, זה חיוך מזוויע. ראש ממשלה נהנה שראש ממשלת ישראל צריך להסתובב מעבר להערה המגילה, הדוחה שלו לגבי רעייתו של ראש הממשלה. ואגב, וכשאנחנו כבר למודים כאן, מה קורה כשמנסים לפגוע בראש הממשלה, זה שזה הכי נורא. זה לא רק להסתובב, זה ראש הממשלה בעצם נמצא במצב לא בטוח. אגב, פעם שנייה, אם אנחנו מחברים את זה לסיפור הקודם שפינו אותם לאזור מוגן, תחליפו את המילה נתניהו בכל אדם אחר מועמד כזה לראשות הממשלה. והארץ רועשת וגועשת. ועד שאחרון האשמים לא יובא למעצר ומשפט, זה לא היה נגמר. כלומר, עוד מעשה שמתלווה אגב לכל מה שהיו אותן מאומות באלפור, שהמטרה שלהן הייתה, אני מזכירה לכם, אנרכיה. זאת הייתה סיסמת ההפגנות והמאומות, אנרכיה. אז הם ייצרו בעצם בקטן את אותה אנרכיה. אנחנו נדבר גם תכף על החרדים, לפי דעתי, אני רואה פה קו מאוד מקשר גם לסיפור הזה. אבל בוא נשאל את נווה ואת ליאור. ליאור, אותך, נתחיל בך אולי, כמי שקצת קרוב לחבורה הזו של אהוד ברק, מכיר אותה. זה ממש הנאה לראש ממשלה, לראות ראש ממשלה אחר מוברח על ידי השבק ומסתובב, פשוט משהו בלתי נתפס. טוב, שמחתי לעבוד עם אהוד ברק בשנת 99, אבל מאז אנחנו לא אוכלים מאותו מסטינג. אני מסכים שצריכים לנהוג בהגינות, ביושר כלפי ראש ממשלה, כל ראש ממשלה צריך לכבד את המוסד הזה, ואפילו את רעיית ראש הממשלה. אני נחשף לקטע הזה כאן עכשיו לראשונה, אני כמובן לא מתלהב בלשון המעטה מהדברים. נווה? אני חייבת לומר שיש שני דברים בסיפור הזה שמפריעים לי. אחד זה השתיקה. לא מובן בעיניי, השתיקה הרועמת שאנחנו עדים לה בנושא הזה, שראש ממשלה צריך להסתובב ברחובות ירושלים. לא מדובר בראש ממשלת בולגריה, סלובקיה, איזה מדינה שהיא לא במרכז העניינים הבינלאומיים. מדובר בישראל. עכשיו, דבר נוסף, צריכים להבין שהמפגינים האלה שנמצאים שם ומונעים את הכניסה של ראש הממשלה ורעייתו למעון שלהם, אלו אנשים שהגיעו לשם בגלל שנדחפו על ידי כתבי אישום שאנחנו רואים היום, לפחות בתיק 4,000, שאין להם ביסוס. כן. כלומר, יש פה אנרכיה מטורפת, מיני, בלי שום ביסוס. יש שם עוד הרבה מאוד פנינים בזום הזה, שהוא מדבר על שופטי בית המשפט העליון,
על כך שאפשר ללחוץ את ראש הממשלה, את שופטי ראש הממשלה, ואם יעשו נגדם הפגנות, דברים שאיך אומרים, האוזניים תצלם. זה בדיוק מה שעשו. זה נורא מעניין לגלות, כי אמרו לנו כל השנים ששופטים לא מושפעים. הם לובשים את הגלימה. יש להם כזה מעל הראש. שום דבר לא חודר את הגלימה. יעקב, אבל אם יורשה לי, העניין שגם לימור וגם נווה משתמשות כאן בביטוי אנרכיה, לי זה קצת מפריע. אני בוודאי שצריכים להיות גבולות למפגינים, ובוודאי שאסור שיותר הכל, אבל לא כל הפגנה, לא כל ניסיון לעבור ולהביע מחאה בפני ראש ממשלה זו אנרכיה. כך מילה אחרת. זה היה המונח שלהם או שלכם. זה לא מונח שלי, זה מונח שאהוד ברק טבע, שאלדד יניב ידד אותו. זה מונח של המפגינים שאמרו אותו בגאווה וידדו אותו וצעקו אותו. המטרה הייתה אנרכיה. כשקרו המהומות בבית הלבן, פתאום קצת התקפלתם והרגשתם לא כל כך בנוח, ואמרתם לא, זה לא אותו דבר, וזאת לא הכוונה. איך אתה קורא למצב שבו ראש הממשלה לא יכול להיכנס לבית שלו? לא, לא אתה, אבל אותם... יעקב, אני שמח שאתה שומר עליי, אתם. אני לא השתתפתי באף הפגנה. סליחה, ליאור, הם. 100%. 100%, אז אני אגיד ככה, אני נגד אנרכיה מכל סוג, בכל פן, בכל פעם, בטח לא של אנשי שמאל או של אנשי ימין, אני לא מוכן לדבר מפוזיציה בעניינים האלה. יש לגיטימציה להביע מחאה, אני נגד ההתבטאויות החריפות ששמענו לפגוע בבן של ראש הממשלה או בראש הממשלה עצמו, או... בעיניי הם הרבה יותר מועילים לראש הממשלה בקמפיין הפוליטי מאשר מזיקים לו. אוקיי, טוב, בואו נתקדם לעניין הבא. סערת השבוע הייתה סביב עניין החרדים, המאומות בבני ברק, הנה. בזמן שישראל עדיין נתונה בסגר שצפוי להימשך, חגגו השפעות הקורונה השבוע מחוץ לביתם ובתי החולים, ועברו לאימותים ברחובות בין פלגים במגזר החרדי וכוחות משטרה. בבני ברק, בירושלים, באשדוד ובבית שמש, נערכו הפגנות, אוטובוס הוצת, מלט נשפח על קווי הרכבת הקלה, ושוטרים תועדו נוהגים באגרסיביות רבה כנגד מפגינים חרדים. באירוע חריג ביצע שוטר ירי באוויר כדי להרחיק המון שהתקבץ סביבו. בינתיים נמשכו גם חתונות ואירועי ענק במגזר החרדי, שנראה כמצוי במשבר עמוק ולא רק רפואי, כזה שעשוי להשפיע באופן עמוק לא רק עליו, אלא גם על המערכת הפוליטית ועל מרקם החיים השברירי גם כך בין חלקי החברה הישראלית. מצטרף אלינו הרב יצחק רביץ, ראש מועצת קריית יערים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מתחילת המגפה אתם הייתם מהמובילים בעצם במספרי התחלואה. מה מצב התחלואה אצלכם עכשיו? טוב, כמו אני חושב אנחנו מסתכלים ימינה ושמאלה פחות או יותר מה שקורה בכל מדינת ישראל. גם אנחנו אדומים, לצערנו, עושים מאמצים כבירים כדי להוריד את התחלואה. התמונות שזה אתה ראיתי, אגב, לא שמתי לב אם זה היה בבלפור או בבני ברק, לא משנה, זה אותם אנרכיסטים בינינו. אבל חבל שאין תמונות מקריית יערים. אפס הפרות, כולם ללא יוצא מהכלל, יישוב קטן של 7,500 תושבים, כולם ללא יוצא מהכלל, שומרים על ההנחיות. אז איך הרגשת בצורה... כשראית את התמונות הללו בבני ברק, את האוטובוס הבוער, את הפרות שאמרתי, הסדר? שוב, אני כועס באותה מידה על האנרכיסטים מבלפור ועל האנרכיסטים מבני ברק. זה מגיע מאותו מקום בנפש, הפרעה נפשית, הייתי אומר, של חוסר יכולת. אתה באמת חושב שזה אותו אנרכיסט מבני ברק ומבלפור, זה אותו אחד? הרי בסך הכל... לימוד התורה, בן אדם חובש כיפה, בן אדם נוהג איזשהו מנהג, אם אני, כשאני רואה את החתונות ההומוניות, אז זה לא יודע, זה לא אנרכיסט מבלפור, כן? אני לא בא כלפי כל הציבור החרדי. אבל מה שהוא אומר זה שיש קיצונים שם. כן, אבל חתונה זה לא, חתונה זה לא אנרכיסט. יש חתונה, יעקב, יש חתונה, ויש מסיבות, ויש כל מיני דברים. אני מסכים איתך, אבל בציבור החרדי הוא צריך לדעת שגם המנהיגים שלכם כשלו. אי אפשר לקחת את זה, לבוא ולהתעלם ולהגיד, ידינו לא במשחק, שמישהו אחר יטפל בזה. למשל, בפתיחה של תלמודי התורה. מדינת ישראל נכנסה לסגר ביום חמישי לפני שבועיים. קריית יערים נכנסה לסגר ביום ראשון שקדם לו. בהוראת הרב קניאבסקי והרב אדלשטיין, לידיעתכם. השאלה הובאה לידיעתם ביום ראשון בבוקר, שבוע לפני שמדינת ישראל נכנסה לסגר. כאן בשבע בבוקר פתחתי את ה...
מסד נתונים שלנו וראיתי 31 חולים, כש-19 חולים מתוכם הם ילדים. הבנתי שיש פה אירוע, הבנתי שזה חוסר אחריות לפתוח. פניתי למחוז ירושלים של משרד החינוך, פניתי לכל הגורמים, אני לא מחליט החלטות באיזשהו בועה כזאת, כאילו אני לא שם לב לסביבה. הבנתי שזו החלטה שאם כל מדינת ישראל הייתה בסגר, לא הייתי צריך לשאול יותר מדי, אבל גם כן קיבלתי גיבוי טוטלי מהרבנים החשובים, סגרנו, התחלנו את הסגירה של הלימודים כבר מאז. כך שבאמת אני כן מתעקש על הדבר הזה, אנחנו רואים את ההפרות האלה, את כל הציבורים. אז איך יש פארק הזה? בוא נצרף אלינו את ליאור ואת נווה מתל אביב, יש לכם... שיח או הבנה על מה שקורה פה, לשאול את הרב רביץ. אני חושב שהרב רביץ זה היהודי, הישראלי, החרדי, היפה. ותענוג לשמוע אותו מדבר. אני חושב שהבעיה היא במנהיגות החרדית מלמעלה, שלא תוקפנית יותר, שלא חזקה יותר, כלפי אותם אנרכיסטים שהרב רביץ הגדיר, ואני הייתי מצפה מההנהגה, מחברי הכנסת, להיות נחושים יותר כלפי הציבור שלהם שמשתולל. להפסיק לדבר מהפוזיציה, אנחנו כולנו צריכים לדאוג לבריאות של כולם. אגב, אני מתחבר לדבריו, אני לא מתלהב מהפגנות בבלפור. זו דעתי האישית. אפשר להתאפק למשך חודש עם הפגנות, לא יקרה כלום. אבל באותה מידה אני מצפה מהפרנסים החרדים להיות נחושים. לא, את צודקת, את צודקת, אבל בחודשים שיש סגר, בטח כשהוא סגר כזה קשה, אפשר לוותר, לא יקרה כלום. אפשר לעשות הפגנות קטנות ליד הבית, הכל בסדר. אני האמת רוצה לשאול את הרב רביץ, אם הוא מרגיש שהמגזר הכללי הוא עוין או מבין כלפי המצב במגזר החרדי? שלא יהיה ספק שיש כאן שני ציבורים שכבר 70 שנה לא מדברים את אותה שפה, ו... במקום לריב כל הזמן, צריך להגיע למסקנה שאפשר לחיות אחד ליד השני, גם אם לא מבינים אחד את השני, ולא קרה כלום. כן. לא קרה כלום. אבל זאת המציאות, אנחנו לא נצליח לשכנע אחד את השני במכלול של נושאים. לא נצליח לשכנע, קורונה... אולי זאת בעיה שהייתה שם תמיד. אולי הכיתוביות הזאת בין המגזרים, איך אפשר לגשר? רגע, אתה אומר כאן כמעט שיהיו כאן, מה, שני עמים? לא, אם אילו הדברים, לא, זה היה מקום להסביר. אבל מה שרציתי להגיד, אבל ברדוגו, מה שרציתי להגיד זה שהרבה יותר קל להאשים את החרדים, כי הם חברה סגורה. לא, זה ברור, זה גם המיינסטרים התקשורתי הישראלי באופן קבוע מאשים את החרדים עכשיו, לפני כן בגיוס, לפני כן באוכל, כל רגע נתון יאשימו אותך. השאלה היא איך אתה מרגיש כשאתה רואה, כשאתה פותח טלוויזיה כל יום, אתה רואה את הדמוניזציה שעושים לחרדים, איך אתה מרגיש עם זה? ברור שזו תקופה לא קלה לאדם חרדי, אבל אני לא כל כך זקן, אבל בכל זאת אני במערכות הפוליטיות כבר הרבה שנים. תקופת בר אילן הייתי נער, מתבגר, וזו הייתה תקופה קשה מאוד בירושלים, מי שזוכר, המבוגרים שמאיתנו ודאי זוכרים. לאחר מכן התחילו כל הגלים החוזרים ונשנים בנושא הגיוס. זה לא קל. אני חושב, אני בהמשך לדבריך. אבל איפה האשמה עליכם? איפה האשמה אצלכם? איפה הפרנסים שלכם לא קראו את ה... תראה, אני כשרואה את חברי הכנסת, יש לי אכזבה מחברי הכנסת החרדים, בעיקר האשכנזים. גם מהספרדים, אבל בעיקר מהאשכנזים. יש לי אכזבה שהם באיזשהו מקום מנסים לגלגל את תפוח האדמה הלוהט הזה לרשויות המדינה, ולא... אתה שואל בעצם איפה לקיחת האחריות? אני רוצה לומר לכם דבר. זה מובן, זו השאלה. חברי הכנסת החרדים נמצאים במצב של אוי לי מיוצרי, אוי לי מיוצרי. כבר שנתיים שאנחנו במערכות בחירות מתמשכות. מערכות בחירות, יש מפלגות שנבנות על הדבר הזה, אם הציבור החרדי והציבור החילוני יריבו. אם הכל יהיה בסדר, אין להם זכות קיום, והם מנסים לבנות את עצמם על ידי זה שאנחנו נריב. לא ניתן להם. לא ניתן להם את האפשרות לבנות מהדבר הזה. צריך לזכור שמערכת הבחירות כבר הראשונה, בתחילת 2019, אנחנו בשלוש מערכות בחירות שתמיד יש הסתה נגד החרדים, גם עוד לפני שהייתה קורונה. ההפלה של הממשלה הייתה על עניין החרדים. נכון, בתשדירי השירות של ליברמן הקבועים, שהם תשדירים נוראים, והקו החם של המחנה הדמוקרטי, שכחתם, הקו החם להדתה, אם חס וחלילה בבית ספר ילמדו משהו דתי, אפילו לא קשור לחרדים, כלומר, יהדות היא כמעט הייתה משהו שצריך להסיק נגדו. אבל היום, עכשיו גם מימין קופים אותם, נגיד הסקר ב-12 זה... אבל מה שקורה היום,
לדעתי, ואני באמת, אני מתנגדת לכל מה שקרה מבחינת הפרות, ואני אומרת, המגזר החרדי, ואני לא חושבת שאתה צריך לייצג את המגזר החרדי. כמו שלא הייתי מביאה את ראש עיריית אום אל-פחם, הייתי אומרת לו, עכשיו תגידי על כל המגזר הערבי. לא, אתה מייצג את היישוב שלך וכל הכבוד על מה שאתה עושה שם. לגבי הפרות אחרות, הן חמורות מאוד, וצריך לטפל בהן כמו כל הפרה בקורונה. אבל מה שקורה פה זה גם עניין פוליטי. מישהו לא רוצה שתקום ממשלת ימין, צריך להגיד את זה. והברית שיש היום בגוש הימין, שזה ליכוד, חרדים, וגם אני מניחה שבסופו של דבר ימינה תהיה בתוך הסיפור הזה, לא נראית לחלק מהאנשים. והדרך היחידה לטרפד את ממשלת הימין הבאה, היא אם יהפכו לאט לאט כל חוליה במרכיב פה לבלתי לגיטימית. והראשונים לצערי להיות על הגריל זה החרדים. תזכרו מה שאמרתי לכם, הבאים בתום, בתור זה הסמוטריצ'ים. תכף נזכור איך סמוטריץ' הוא איש חשוך ומשיחיסט וכדומה. עוד אותו זה יקרה. טוב, היטבת להגדיר את הדברים. אני לא כל כך מתעסק בפוליטיקה הארצית. אני רוצה כן לפנות לכל מי ששומע אותנו ולהגיד לכם, בואו ותראו את קריית יערים. וזה הפרצוף החרדי האמיתי. כן. מה שקורה עם 20 שבבניקים בבני ברק שסופרים אוטובוס, זה לא אנחנו, הם לא עושים זה, לא בשם החרדיות, שצריך ולא להגיד, בשם התורה. הרב רביץ, 80% מתושבי העיר מעל גיל 40 חוסנו כבר, נכון? זה לפי נתונים שקראתי השבוע. יושבים בינינו. אף אחד לא שומע. אף אחד לא שומע. מעל גיל 16 אנחנו כבר מתקרבים ל-70%. וואו. חסרים לנו כ-150 איש מעל גיל 16 בשביל להגיע לחיסון הזה. עשינו מבצעי חיסון מדהימים. למה? כי הם יושבים בישיבות? לא, כל התושבים. עשינו שני ימי חיסונים, יום שני ויום רביעי. הגיעו אלפי איש, אגב, מכל הסביבה, מאבו גוש, מנווה אילן, מיד השמונה, מהרדאר, מכל הסביבה הגיעו. ואני מאוד מאוד שמח על השיתוף פעולה המדהים הזה עם השכנים שלנו, והציבור שהגיע, הצביע ברגליים, במובן החיובי של הדבר, באו והתחסנו כדי לעצור את המגפה, ראו בזה שליחות לאומית, ואני גאה על כך. מדהים, כל הכבוד. אוקיי, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, ברדוגו, אם דיברנו על ההתבטאות של חבר הכנסת אלי אבידר נגד החיסונים, אז בוא נציץ רגע במה שקורה שם באבימה. יש שם איזו הפגנה של מתנגדי חיסונים. מה קורה שם, נווה? מכחישי קורונה. כן, מכחישי קורונה. הרמה הכי נמוכה של אנשים שטוענים שאנחנו ממציאים את המחלה. כינו את נווה גבלס. אולי כדאי שתגידו לו מכחישי קורונה לשים מסכות ונתרחק מכם. נראה לי שכדאי להתחיל בזה. לא, הם במרחק סביר בינתיים, זה בסדר. אוקיי, אז אנחנו נשאיר אתכם שם לטפל בהפגנה הזו, אבל בוא נעבור ל... תהיו קשובים. כן, בוא נעבור לעניינים הפוליטיים. שבוע לסגירת הרשימות, יש לנו איזו VTR, בוא נראה. בתקווה חדשה החליטו לשים את כל הז'יטונים על אסטרטגיית רק לא ביבי, אבל עד עכשיו נראה שהאימור לא ממש משתלם. למרות התשדירים האגרסיביים, הרעיונות וההצהרות, מפלגתו של גדעון סער מאבדת גובה ובמהירות. מי שדווקא עולה היא יש עתיד ויאיר לפיד, שמסתמנים כרגע כיחידים שעשויים לאתגר את היציבות הליכודית בסקרים. באמצע הטבלה בנט עושה היכרות מחודשת עם מספרים חד ספרתיים, וחולדאי כבר מתחיל להריח את אחוז החסימה, שם הוא פוגש לראשונה את יושבת ראש מפלגת העבודה הטריה, מרב מיכאלי. 54 ימים לבחירות, והדבר היחיד שיציב הוא הבלגן. כן, שבוע לסגירת הרשימות, ברדוגו, אימורים שלך, בשמאל עוד לא מתאחדים, בימין עוד לא מתאחדים, מה קורה? תראי, א', אני, מה שנקרא, אני לא מאמר, אבל אני רוצה רגע לקחת למה שראינו כרגע ב-VTR. ראינו את גדעון סער. כן. גדעון סער שבעצם, כל המפלגה שלו היא בעצם מפלגת שטנה ושנאה, היא מפלגה שבנויה על אולפנים, על יחסי ציבור, אבל היא הביאה אלמנט מאוד מאוד חזק, אנחנו מכירים את האנטי נתניהו. כן. זו שלוש מערכות בחירות, רצו עם אנטי ביבי, אנטי נתניהו, הכל מה שנקרא מוכר וידוע. כדי להמציא את המערכת מחדש, מביא גדעון סער סיפור חדש. סיפור מוכר מהקמת המדינה. כן. בן גוריון אמר, בלי חירות ומק"י, במשך הרבה מאוד שנים, בלי חירות ומק"י, הוא קרא למנחם בגין, האיש שיושב ליד בדר. להיות חבר הכנסת בדר, לא זקף את שמו. בא גדעון סער, משכלל את זה, כנראה בעצה של פרויקט לינקולן, אותו פרויקט של אמריקאים שניסו להמאיס את המפלגה הרפובליקנית על המצביעים הרפובליקנים,
ובא ורוצה להמאיס, כן. ובא ואומר, בלי נתניהו והליכוד, בלי 1,300,000 מצביע הליכוד, זה אחד הדברים, אנחנו תכף נדבר... אולי זה באיזשהו מקום, קודם... כי הוא רואה שהוא יורד במנדטים, מאבד לא, חמישה מנדטים, התחיל לא, להיות בלחץ. לא, לא, זה מה שגרם לו לרדת במנדטים. זה בדיוק מה שאני אומר, זה היה הקמפיין הבסיסי שלו. הוא התחיל בקמפיין הזה, מהיום הראשון זה הקמפיין שהעלה אותו. עכשיו, דרך אגב, אם אני מנתח אותו, הוא משנה קמפיין, והוא רוצה מה שנקרא לקחת 4-5 מנדטים מהימין, כדי לחסום את דרכו של הימין לממשלה, זה בדיוק העניין, שר יתרסק, אני מניח שהוא יהיה חד ספרתי נמוך. כן, אז בואו באמת נשאל את נווה ואת ליאור, כאמור, באיזשהו מקום לתחושתי, ברגע שהשמאל מתאחד, כל קמפיין הרק לא ביבי הזה של גדעון סער ייעלם ברוח. אני חושבת שאת צודקת. באמת, לדעתי, סער בסוף יסיים על בין 9-11 מנדטים, כמו כחלון בזמנו. וגם אני לא רואה שום סיבה שהוא לא יצטרף לממשלה תחת נתניהו. מעניין, ליאור. אני דווקא חושב שאם השמאל רוצה בהחלפתו של נתניהו, חייבים את שר חזק, כי שר הוא אלטרנטיבה היחידה לנתניהו. ובסוף בסוף הקמפיין יהיה שר או נתניהו הם היחידים שיכולים להימצא. אני חושב שככל שיש יותר הפגנות חרדים, זה מביא יותר קולות לאנטי ימין, לאנטי חרדים, זה מחזק את לפיד, זה מחזק את ליברמן. אבל זה יחזק את לפיד, ולפיד מוכן לשבת עם המשותפת. לפיד לא אמר שהוא מוכן לשבת עם המשותפת. לכן אנשי שמאל יכולים להצביע, הוא כן אמר, ואנשי שמאל ירגישו בנוח להצביע אליו ולא לשר. ליאור, יאיר לפיד אמר שבבחירות הבאות הוא יהיה מוכן לשתף פעולה עם המשותפת בהרכבת ממשלה. כך אני מבין את הדברים. אני עוד קצת מזועזע פה אחרי שכינו אותי גבלס, ושנווה ואני רוצחים את הציבור במו ידינו, ואנחנו מקריאים את הטקסטים ששלחו לנו. כן, זה נחמד, זה נחמד שאני סנו הציבור. יש בזה משהו ככה מעצים. לא, האמת שזה היה, אני לא נדבקתי בקורונה, ולא בא לי להידבק לקראת הסוף, הם עומדים פה. הם מתקרבים אלינו בלי מסכות, כן, כן, כן. ובוא נגיד, לא האנשים הכי היגיינים או סטרילים שראיתם בימי חייכם. איכשהו עובדים האדים המגנט לכל ההפגנות הזורות האלה. אבל בוא נחזור לפה, לימור, תביא לי, את מכירה די היטב את ה... אז אני אומר, אני דווקא מסכימה עם חלק מהדברים שלך, ליאור, שבעצם יש פה שתי אלטרנטיבות ברורות, אחת, שוב, ממשלת ימין, שהממשלה הזאת בסוף, אגב, מי שאחרי אם יתקום או לא יהיה נפתלי בנט, וממשלת שר עד מרץ, שבעצם הם לא מכחישים אותה, כי אנשי שר אומרים, אנחנו נשב עם כולם, כולם לגיטימיים, כל מפלגה ציונית היא לגיטימית, למעט הליכוד בעצם, ועכשיו גם שמענו שבן גביר לא. אז איך ממסמסים את האלטרנטיבה לממשלת שר עד מרץ? שני דברים, ראשית מתחילים לעשות דה-לגיטימציה לכל מרכיב ממשלת ימין, לחרדים, לליכוד, לנתניהו זה כבר עשו, למזרחיים, למרוקאים, לסמוטריצ'ים עכשיו אנחנו נשמע, לכל מי שברור שהוא יהיה בגוש הימין, אם בנט עוד הם עדיין הולכים ככה בצורה יותר זהירה, כי הם צריכים אותו לקואליציה שלהם, אבל זאת המטרה, המטרה היא לא רק לפרק את הליכוד ולצאת לכאן הליכוד, אלא לאט לאט, אחד אחד, מרכיב מרכיב בגוש הימין, כדי להפוך אותו למשהו מביש, ועדיין בדרך לכאן, בדרך לכאן, עשיתי באיילון, וראיתי את שרידי השלטים, שני מנהיגים, בנימין נתניהו מחד, ומצד שני, חולדאי, אז אם דיברת על המנהיג הנוסף, המנהיג נתניהו, איך אתה מסביר את הקריסה של חולדאי בסקרים? ראשית אני לא מופתע, כי מי שחי במדינת תל אביב ושותה, בוא נשים לב לעובדה גם כן, ארבעה ממנהיגי השמאל גרים במרחק של 300 מטר אחד מהשני, ניצן הורוביץ, יאיר לפיד, מרב מיכאלי ורון חולדאי, הם גרים בצפון תל אביב, אפילו לא צפונה לרחוב, לכיכר העירייה. אז רון חולדאי, שבעצם התפיסת עולם שלו היא קבועה בתוך המשחק התל אביביה, של קפה לטה וברסרי, אין מה לעשות, בעולם הזה מוחאים לו כפיים, כי הוא הולך, כי הוא ראש עיר, הוא לא מבין את המשמעויות של מנהיגות, המגלומניה הזו, לבוא ולחשוב, הנה אני מנהיג בסדר גודל עולמי, תראי, אני צופה שחולדאי לא יסיים את המרוץ כמספר אחד, אני חושב שכבר עכשיו הוא מבין שניסנקורן,
יתקע בו את הסכין. ניסן קורן רק צריך לדעת איך הוא עושה את זה. הוא גם מחכה עכשיו עם הקמפיין הדיגיטלי שלו, ועדיין, ועדיין מרב מיכאלי, מפלגת העבודה, חיה בועטת נושמת, למה? אתה אומר חיה בועטת נושמת, אתה קצת מפריז פה עם מפלגת העבודה, אתה יודע, פה. ידיים אל מול ניסן קורן. היום כל אחד שעובר את אחוז החסימה בשמאל, זה כבר חי נושמת. יש לה פריימריז, יש לה פריימריז, היא עומדת על שניים, שלושה מנדטים, היא יכולה לחבר את עצמה, ובוא נשים על העובדה, חולדאי נגמר, חולדאי לא במשחק. כן, כן, למה? נווה? אולי תנסי את להסביר לנו למה? אני מסכימה עם יעקב, הוא חי באיזושהי תיבת תהודה ששומעת, שמשמיעה לו את מה שהוא רוצה לשמוע. היה בטוח שהוא ייכנס למשחק וכמו גנץ התחיל ב-30 מנדטים, זה לא קרה. אגב, אני חושבת שמרב מיכאלי תגדל. יש משהו בפוליטיקת הזהויות של אישה שעומדת כראש מפלגה שימשוך אנשים משמאל למרב מיכאלי, בייחוד אם היא תצליח לנכס לעצמה את התקומה של מפלגת העבודה, ירצו לתת לה את זה. אגב, אני חייבת להתייחס בקצרה למה שסמוטריץ' עשה עם המינוי של שמחה רוטמן. רגע, רגע, יש לנו אייטם שלם על זה, נווה. נווה, נווה, יש לנו אייטם שלם, שמרי את סמוטריץ' ואת רוטמן, קחי את זה לבד. כן. ליאור, אולי אתה תנסה להסביר לנו... אתה תל אביבי אמיתי. כן, מה קורה שם? אני... יעקב, אנחנו גרים באותה שכונה והולכים לאותה גינת כלבים, אז כן, אני תל אביב. כן. ואנחנו עודים את אותה קבוצה אפילו. בוא'נה. אני אגיד ככה, אני חושב... אתה הצלחת להתאושש אתמול. אני... ההתרגשות הייתה אדירה, זו סיבה טובה ללא לישון בלילה. נכון. אני אגיד ככה, אני מסכים, נווה ואני דיברנו קודם על חולדאי, אמרנו שהוא... זה אדם שרואה רק את הפיד שלו בפייסבוק וחושב שכולם הם ליברלים, שמאלנים, שמתנגדים לנתניהו. אני חושב שמרב מיכאלי תתחזק כי היא מביאה איזושהי אמירה אחרת ואותנטיות. זה לא מפלגת העבודה של פרץ ושמולי, זו מפלגה שהיא שונה, וכל העניין של הפריימריז עושה את מה שעשה לנתניהו נגד גדעון סער. זה מפיח איזה שהם חיים בתוך הפעילים ובתוך מובילי הדעה. תבינו, במפלגה שנמצאת על ארבעה מנדטים, אבל עדיין המפלגה שהקימה את המדינה מתמודדים בפריימריז. אבל עדיין המפלגה שהקימה את המדינה, ליאור, אתה אומר מפיח חיים, היו זה כמעט 30, פחות מ-30 אחוזי הצבעה. 9,000 קולות, אתה יודע, זה לסניף, בשכונה, לבד השכונה מצביעים ככה. 100%, אבל זה עדיין הרבה מאוד אנשים, ואני משוכנע שחולדאי לא ימשיך עד הסוף, הוא לא יכול. לפני שבוע בדיוק היה לו רעיון שאין לי דרך אחרת להגדיר אותו מלבד הזוי, הוא דיבר על זה שהוא בא להיות ראש ממשלה רק לארבע שנים. אז אני מודיע שאני מוכן להיות ראש ממשלה רק לשנתיים. שלא נזכיר כמה שנים הוא היה ראש עיר. ההיתכנות של זה היא באותה רמת התכנות. מה זה יעשה לו בתל אביב? ליאור, מה זה יעשה לו בתל אביב? כאיש שיווק, כאיש פרסום, מה זה יעשה לו? זה יכול להשאיר אותו בתל אביב? אני חושב שהוא לא יכול... אני לא חושב... אני חושב שחולדאי על סף הקריירה הפוליטית שלו, הוא לא יוכל לחזור לראשות העיר. אגב, אני לא מבין איך הוא מעז לא להתפטר מתפקידו, בתור אחד שמרוצה ממנו כראש עיר אצלנו. לגמרי, ואני, לגמרי. ואני לא, לא רואה אותו, אני לא מבין איך הוא מדבר על זה שהוא כאן כדי לאחד את כל הגוש שמאל מרכז וכולם צריכים להיות מתחתיו. נווה, קחי אותנו לניסן קורן למספר 2. משפט אחרון. משפט אחרון, יש בעיה בעסקים, זה נקרא סטיית האופטימיות. פרופסור כהנמן כתב על זה את הדוקטורט שבזכותו הוא קיבל את פרס הנובל. וסטיית האופטימיות נמצאת גם אצל פוליטיקאים, הם חושבים שהם הרבה יותר חשובים, הרבה יותר מעניינים, הרבה יותר רלוונטיים ממה שהציבור תופס אותם. אבל בהקשר הזה נתניהו אומרים עליו שהוא תמיד פסימי. קחי אותנו לניסן קורן, בתור פוליטיקאי אין ויכוח שהוא מעולה. נווה, קחי אותנו לניסן קורן פעם שלישית. מה יש להגיד על ניסן קורן? האיש שניהל את אזרחי ישראל כיושב ראש ההסתדרות, ואיכשהו הפך כשר המשפטים להיות מגן הדמוקרטיה, זאת סאגה שלא ברורה לי, אין לי איך להסביר אותה חוץ מאשר שוב סימפטום רק לא ביבי, תסמונת רק לא ביבי. הוא יחזור לפוליטיקה. אין לי ספק שהוא ימצא את הדרך להצטרף למישהו, לקבור את חולדאי, ולמצוא מישהו שיקח אותו הלאה. רק אני אתן עוד משפט אחד, בני בגין, הזכרנו את אבא שלו, את מנחם בגין, בני בגין אמר השבוע שהוא מוכן שלא תהיה ממשלת ימין ובלבד שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה. כן. מי שרוצה להבין את מהות ואת עומק השבר,
שם יגיד. כן, לפיד, שלא אמרנו, לפיד בעצם לא מנהל קמפיין. הקמפיין שלו זה קמפיין שקט. כרגע. הוא לא מוציא מילה מהפה, הוא עושה אגב את מה שכחול לבן וגנץ עשו בתחילת הדרך, וככה הוא נשומר על כוחו. מעניין מה יקרה, מעניין מה יקרה, יש לי לדבר. כן, נעבור על משפט. אני חייבת להגיד משהו על בגין. הרי מה סער אומר בקמפיין שלו? הוא אומר, נתניהו לא ימני מספיק. אני אביא יותר התיישבות, אני אהיה יותר ניציר כלפי מערכת המשפט. ואז מה הוא עושה? מביא את בני בגין, שניסה להסדיר את התיישבות הבדואים, שמגד על מערכת המשפט. מתנגד לחוק הלאום, ממשילות משפטית. כן, באמת לא ברור. אבל גם בני בגין וגם בני בגין וגם גדעון סער לא מדברים בלי ליכוד, וכאן חשוב לדייק את הדברים, הם מדברים בלי נתניהו. לא נכון. אתם יכולים לא להתלהב מזה? לא נכון, לא נכון, לא נכון. הרי זה המצאה שיש. לא נכון, ליאור, אתה טועה בגדול. לא, גדעון סער... אני שמעתי את גדעון סער מתראיין בתקשורת. איך יכול להיות? איך יכול להיות בליכוד? בוא להגיד ירד. הוא שהפסיד את הפריימריז בליכוד. וגם ציפי לבני תשמח לעמוד בראש הליכוד. וצריך לומר זאת, גם לא משפעה שיכולה להתקיים כרגע. בוא נגיד ככה, הוא שהפסיד את הפריימריז בליכוד לפני... כמה חודשים עם 25%, הוא יגיד עכשיו למצביע ליכוד. אני גם חושבת שצריך לומר ביושר, המותג בנימין נתניהו הוא הרבה יותר חזק מהמותג הליכוד, כלומר בנימין נתניהו הוא הליכוד. אין לנו ויכוח על זה. אין לנו ויכוח על זה, אבל אני... משפטי לשון שלי, המותגים. אבל אנחנו חייבים להתקדם. אז בואו נעבור לעניין הבא. בואו נתקדם לסמוטריץ' ו... בהתאם למסורת הישראלית ארוכת השנים, בדיוק בעוד שבוע ירוצו פוליטיקאים, עסקנים ועורכי דין בין מסדרונות הכנסת כדי להספיק ולהגיש ברגע האחרון את רשימתם לוועדת הבחירות המרכזית. השבוע הזה יכול להיות דרמטי מאוד, אבל גם משעמם מאוד. השמאל המפוצל לחלקיקים מתקשה לגבש איחוד שירכיב רשימה תחרותית לימין, שאולי מפולג מעט פחות, אבל מתקשה גם כן להגיע אפילו להתחלה של הסכמות. גם הפיצול ברשימה המשותפת גורם משמעותי בניסיונות האחרונים להרכבת ממשלה נראה סופי לחלוטין. אבל מסורת היא מסורת, ואפשר להיות בטוחים שמישהו ירוץ ומישהו יגיש, וכל זה יעשה בדיוק ברגע האחרון. טוב, תגיד ברדוגו, מה קורה שם בימין? יהיה איחוד, לא יהיה איחוד? זה פשוט, הם לוקחים כאן סיכון כל כך גדול, איך הם לא למדו מהעבר? מספיק שמפלגה אחת לא עוברת את אחוז החסימה, ולאן יהיו מועדות תראי, פנינו? תראי, צריך להסתכל די בפליאה לבצלאל סמוטריץ', מה שנקרא לוקח פה הימור ענק. זה לא רק הימור על כניסתו לכנסת, על לעבור את אחוז החסימה. אם סמוטריץ' לא עובר את אחוז החסימה, הסיכויים להקמת ממשלת ימין, בוא נגיד, קלושים עד קלושים ברדוגו, מאוד. ברדוגו, צריך לומר, האיחוד הלאומי מעולם, כשהוא רץ לבד, לא עבר את אחוז החסימה. בוא נגיד ככה, שמועד א' לימד אותנו שהאימורים האלה, אז לקחו את זה בנט ושקד, ודרך אגב, אז סמוטריץ' עבר עם בן גביר, כן? הם עברו את אחוז החסימה. כן. האימור הזה גרם לכך שאין ממשלת ימין. סמוטריץ' עושה את אותה פעולה עכשיו. בהבאה שלו את שמחה רוטמן, הוא בעצם נותן חותמת, אני לא הולך עם בן גביר, ובעצם זו אמירה שרצה כרגע. נכון, נכון. אני מסכימה לחלוטין שיש פה אימור גדול. סמוטריץ' מסמן פה בעצם כן את הנכון, ימין, ציונות דתית, אבל את העניין המשילותי ועניינים אחרים, הוא לא ילך לתפיסתי עם בן גביר, לאור החיבור הזה, וזה אומר שהוא לוקח אימור מאוד מאוד גדול על כל המציאות של הימים למדינת ישראל. תראו, אני חוזרת על זה, אנחנו נמצאים פה עם שיעור התומכים באידיאולוגיה הימנית הלאומית, הגבוהה ביותר שהייתה בעשור האחרון. נכון. ואחרי כזה מצב שלא תקום ממשלת ימין, זאת לא תהיה רק בחירה על דורות, כי האלטרנטיבה היא, תסתכלו, זה ממשל ביידן, זה איראן. נכון. זה שמאל על מלא על מלא בצד השני. אבל באיזה שמות? זאת האלטרנטיבה, אז כולם פה נורא ככה נכון. עניני טעם ומתפלפלים, והימין מפולג להרבה הרבה קבוצות, וכן ביבי ולא ביבי. אני מקווה שאין עניין של צבע בעניין הזה. המחיר יכול להיות ענק. כן, אבל זה בדיוק מתחבר למה שאמר השבוע בני בגין, שהם הרצון שלהם להקים ממשלה בלי נתניהו גדול יותר מהרצון נכון. שלהם להקים ממשלת ימין. לכן הם לא בעצם, ימין. בעצם זה שבנט לא מתחבר עם סמוטריץ', שמבחינתו האספירציות שלו להיות ראש ממשלה. את כל כך צודקת, ואני אסביר לך למה. הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, אבל הוא גדל בבית ימני, הוא בן של לוחם אצל ויוצא לחי. ימניות זאת לא גנטיקה.
בסוף זה עמדות והרצון שלך שתהיה פה ממשלה שתקדם את האידיאולוגיה הזאת. נווה, זה עכשיו הזמן שלך. מי שאומר שלא רוצה ממשלת ימין, הוא לא ימני בעיניי. נווה, הזמן שלך על סמוטריץ'. תראו, אני חושבת שאנשים צריכים להבין שעיקרון ימני של השנים האחרונות הוא הנושא של המשילות מערכת המשפט. וצריך לזכור שהמגזר הדתי-לאומי, הציונות הדתית, כבר לא מצביעה בשנים האחרונות על פי מגזר, אלא היא מצביעה על פי עמדות. רבים מהם הצביעו לליכוד. כלומר, אני חושבת שהסיכון פה הוא לאו דווקא של סמוטריץ', אלא של בנט. כי הנושא של המשילות שכבר היה אצלם, אצל איילת שקד, הם לא מנפו אותו מספיק מבחינת אדמיתית. יש על זה ויכוח גדול, ושמחה רוטמן הוא קלף גדול, קלף חזק. ולדעתי, מי שנפגע הכי הרבה זה דווקא בנט. אני חייב משפט אחד רק בהקשר של גדעון סער. להגיד על גדעון סער שהתנגד לפינוי גוש קטיף, ולהגיד על גדעון סער שהוא בעד סיפוח מלא מלא, שהוא לא איש ימין, ובעיניי הוא איש ימין, לא ימין. זה לא קשור. בעיניי הוא ימין קיצוני. למי הוא פונה? בעיניי הוא ימין ליאור. קיצוני. אתה ליאור, היית ליאור, מאמין פונה. פעם, אתה היית מאמין שנתיים לפני ההתנתקות, שאריאל שרון יעשה התנתקות? לא, לא, לא. לא, בסדר, מאה אחוז, אבל זה לא שהוא ימין, הוא ימין קיצוני, אפשר להגיד שהוא שמאל. בשבילי הוא לא שמאל, הוא לא ליברלי. אבל גדעון סער מעדיף לשבת בממשלת שמאל מאשר להקים ממשלת ימין. והוא פוסל את מצביעי הליכוד. הוא מעדיף להוביל ממשלת שמאל. אותי הוא מפחיד. גדעון סער בעיניי הוא ימני מדי. אז אל תצביע לו, זה טוב. זה דווקא טוב. אני לא מצביע לו. אתה יודע, ליאור, גם בוגי יעלון היה ימין, יותר מימין ימין. בוגי יעלון הוא הרמטכ"ל הראשון בהיסטוריה שלא העריכו את כהונתו כי הוא התנגד להתנתקות. היית מאמין? אז והיום נכון, הוא שמאל, היה שמאל. ימין, היום תגיד שבוגי יעלון הוא ימין? לא, זה לא נשאר בעורקים. פרסומות, בוודאי שהם ימין. כן, לא, נכון. לא, בוודאי שהם ימין, אתם יכולים לא לאהוב את זה. כן, יאללה, ברדוגו, תוביל. אבל אנחנו בואו, חייבים לפרסומות, צועקים לנו באוזנייה. כבר חוזרים. חזרנו, ואנחנו עכשיו עם העניין הבא, הרמטכ"ל, אולי אחד החביבים עליי, ולו בגלל שהוא צמחוני, אביב כוכבי, התבטא השבוע. בואו נראה. רב אלוף אביב כוכבי בולט לאורך כהונתו, דווקא ביכולתו של לא לדבר, ולהתמקד בעיקר במעשים, ועדיף שקטים. אך השבוע הוא הפך במפתיע לגורם הישראלי הראשון והבכיר ביותר, שמתייחס לכוונת ממשל ביידן לחזור להסכם הגרעין עם איראן. המסר כוון לטהרן ולוושינגטון, ולאו דווקא כלפי פנים. אך כוכבי גם שבר נועל ישראלי בו לובשי מדים, בסדיר ובמילואים, מתעקשים לדבר ולעיתים בפומבי נגד מדיניותה המוצהרת של הממשלה. לא מעטים מהם גם פעלו כנגד מדיניותה של הממשלה בנושא איראן, מול חברי קונגרס וסנטורים בארצות הברית, והוא הכעיס כמה מהם ומאוד. אני מבקש לומר את עמדתי. ברדוגו, אולי אתה תצליח להסביר לי מה כל כך הפריע לאנשים בהתבטאות הזו של הרמטכ"ל? הפריע להם זה שמדינת ישראל בעצם חוזרת למגרש של מול איראן, ובעצם היא מציבה את המשוואה שכבר כמה שנים שכחנו ממנה, שישראל אחראית לגורלה. כן. ובאמת אנחנו מעריכים את מה שקורה בארצות הברית, אבל צריך לדעת ולהתייחס, השנים האלה של טראמפ הם היו חריג. זה, הדבר הרגיל, משטר ביידן הוא בדיוק משטר אובמה, הוא משטר קרטר, החריגות הייתה בשנים האלה של טראמפ, ואנחנו יודעים שהאיום האיראני הוא איום אזורי ואיום ספציפי על ישראל. אז קוראים לרמטכ"ל, שכל תפקידו לייצר תוכניות עבודה. תוכניות ביטחון. תוכניות עבודה להגן על מדינת ישראל. קורא לו עיתון הארץ ביביסט. עכשיו, כשאני יושב ואני קורא על, ואני רואה את גבי אשכנזי, ואני זוכר את השנים שזוכר, טענו את המערכת לקראת תקיפה, אהוד ברק שר ביטחון, ליברמן שר חוץ, טענו את המערכת, כן. ואז אנחנו מזהים איזה שיחות בין הרמטכ"ל, בין ראש המוסד, לנשיא דאז פרס, שיחות שעד היום אנחנו לא יודעים עליהם כלום. אנחנו רואים את מזכיר המדינה האמריקאי יוצא לאחר מותו של פרס, מדבר על כך שהיו הדלפות מישראל כלפיהם, כלפי ארצות הברית, כדי לעצור את המתקפה. זה קרה פעמיים. אז הוא לא ביביסט,
הוא פשוט מגן על ישראל, כוכבי. בנקודת הזמן הזו, הוא עושה את העבודה. כשאנחנו שומעים אקס אנשי צבא, סגני רמטכ"לים, מתבטאים בבוטות מהצד השמאלי, זה לא מרעיד את אמות הסיפין של אף אחד. שאנחנו צריכים לברך הגומל שהם לא נבחרו. אני חושבת שמה שמפריע להם זה שהוא לא דיפ סטייט. כלומר, התרגלנו לצערנו שגם במערכת הצבאית היה את הסיפור... בנוסף, אנחנו יודעים על מערכת המשפט, אבל היה את הסיפור נכון גם של אשכנזי ודגן וגם בני גנץ. הרי שלוש פעמים ניסו הכינו תוכניות תקיפה באיראן שהם טורפדו על ידי הדרג הצבאי, שזה לא יאמן. ב-2010, 2011, 2012 זה אשכנזי, זה גנץ, ואחר כך אהוד ברק גם שהיה במחלוקת עם נתניהו על עיתוי התקיפה. כלומר, שלוש פעמים זה לא קרה בתוך המערכת הצבאית. התרגלנו למפקדים למען ביטחון ישראל, מכירים את המותג הזה? ודאי. אנשי צבא שיוצאים ומדברים בעד ההתנתקות, נגד הריבונות. השאלה אם הם מחזירים את כוכבי לתלם. השאלה אם כל הרעש הזה בעצם לאיים עליו ואתה זז הצידה. כמה לחץ יפעילו? זאת שאלה מאוד חשובה, אבל נגיד יותר מזה, כוכבי, לדעתי שוב, אני מכירה ככה מבחוץ, מלאורך השנים, דברים שראיתי, תמיד היה יוצא דופן בהשקפת העולם שלו, תמיד קראו לו הקצין הפילוסוף. כוכבי זה זה שעשה במבצע חומת מגן את הלחימה דרך הקירות. בוא ניתן גם לתל אביב, כי אנחנו לקראת סיום. ליאור, מה אתה חושב על הפרשייה הזו סביב הרמטכ"ל? אני אגיד ככה, קודם כל אני לא אוהב שפקידים בכירים והרמטכ"ל לצורך העניין הוא פקיד בכיר, מתערבים מעל גבי הממשל. זה לא יכול להיות שהרמטכ"ל יתבטא כנגד, ויתערב בענייני הפנימיים של ארצות הברית. אוקיי? אגב, הוא גם מזגזג בעמדה שלו. אנחנו חייבים להביע את אותה עמדה כלפי פקידי האוצר וכלפי פקידי הצבא. לצורך העניין יש מקבלי החלטות. נתניהו, שר הביטחון, שר החוץ, רשאים להתבטא בעניין הזה. לא אנשי צבא להתערב בענייני הפנימיים של ארצות הברית. זה חד משמעית. אני חלוק עליך בצורה ברורה. תפקידו של הרמטכ"ל הוא לייצר תוכניות עבודה וגם לשים אותם על השולחן. אין פה שום התערבות בענייני הפנימיים של ארצות הברית. ואני לא אשכח את האיומים ששלחו גנרלים... לא, אני רק חייבת להזכיר, אני חייבת להזכיר... לא, לא, ליאור, אני חייבת להזכיר את הגנרלים בצבא ארצות הברית בזמן ממשלו של טראמפ ששלחו איומים לאל-קאידה ולדאעש, והם אמרו, אתם תתעסקו עם האנשים שלנו, דמכם וראשכם, וזה היה בעיניי מדהים, מדהים לשמוע גנרל על מדהים אומר... נווה, חשבנו שנעלמת, זה עכשיו אלייך. כן. אני באמת נעלמתי, חזרתי. יכול להיות שנדבקתי ויש לי איזה שם סגולות. תראו, אני חושבת שמה שכוכבי עשה במדינה מתוקנת לא היה מרגש. הרי מה הוא עשה? הוא בעצם אמר מה שהוא אומר את ממשלת ישראל. בחדרי חדרים, יכול להיות שהוא מבקר, יכול להיות שהוא תוקף, יכול להיות שהוא מתנגד. זה לא נגד ביידן, זה לא נגד ביידן, זה עמדת ישראל. ממשלת ישראל, וגם... וגם צריך להגיד שבעיניי מה שקרה עם כוכבי והביקורת כלפיו זה דוגמה מדהימה, כי שבוע אחרי שביידן הושבע ראינו בשפת הרשת החברתית זה נקרא פיד, ראינו איך השמאל שמח על בחירת ביידן, למרות שברור לנו שממשל ביידן האינטרסים שלו מנוגדים לאלו של ממשלת ישראל. האיש שהגדיר את עצמו כציוני הוא נגד מדינת ישראל. היום ציוני זה איזושהי חותם, מישהו קורא לעצמו ציוני, אז זהו, אתה מאמין לו? אני שהוא קרא לעצמו ציוני, זה היו לפני הרבה שנים. המפלגה הדמוקרטית היא שונה לחלוטין. ובוא נשכח גם את הארגונים היהודים שדחפו את חברי הקונגרס לאשר את ההסכם הזה עם איראן. תגידו, ופקידי אוצר פקידי אוצר שמתבטאים ומסבירים שהממשל עושה טעויות, הממשל בישראל עושה טעויות ומתבטאים מעל הראש של הממשל, זה מקובל, זה לגיטימי? אם אני שואל אותך, אם אתה משווה חמורים לחתולים. חוץ, בחדרי חדרים, הוא יכול לבקר. לא, יש דרג מדיני ויש דרג פקידותי, ולצערי הרב קוראים להם בלשון לעג פקידים. הרמטכ"ל הוא חייב לעשות דברים של... נכון, הוא עושה בדיוק את מה שאתה מילה האחרונה, משהו שלא מקובל אצלנו, אבל אנחנו נגיד לך שכוכבי הוא בעצם מייצג את התפיסה הישראלית המיטבית, כך צריך לנהוג רמטכ"ל.
אוקיי, חברים. רמטכ"ל חייב לעשות מה שראש הממשלה אומר. אנחנו מסיימים, אמרנו לך, לא אומרים את המילה האחרונה. כן, טוב, אנחנו חייבים לסיים, אז אנחנו רוצים להודות לכם שם בהבימה, ליאור רוטברט ונווה דרומי. תודה רבה גם לך, דוקטור לימור סמימיאן דרש. תודה רבה. ברדוגו, יעקב ברדוגו, כיף גדול. שבוע הבא אנחנו נהיה סגירת הרשימות, יהיה לנו פה פתיח, מי התאחד, מי נפל. מתח בסיוע, אבל תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. תודה רבה גם לכם שצפיתם, שתהיה לכם שבת שלום, סוף שבוע נעים. מיד אחרינו איתמר פליישמן האדיר והפטריוטים, אל תלכו לשום מקום.